שלום לכולם, שישי שמח, מה שלומכם? אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי למדיטציה של כמה דקות, שבתוך המדיטציה אנחנו רגע נרפה, ננשום, נעצור, נאט את הקצב מתוך רצף הפעולות שאנחנו עושים בעולם. אז מדיטציה בעצם זה הזדמנות רגע לעצור, להיכנס פנימה. אז בואו נראה שאנחנו נמצאים במקום שאין בו רעש, מקום שאנחנו יכולים רגע להרפות ולהתכנס. ונעצום עיניים, נשב בצורה שנוחה לנו כמובן לפני. נעצום עיניים, נרפה כתפיים, נרפה את הלסת, את שרירי הפנים, שרירי העיניים רפואיים, שרירי הלסת, הכתפיים, כפות הידיים והרגליים רפואיות, שקטות. ניקח שאיפה דרך האף, נחזיק כמה רגעים ונשאף החוצה דרך הפה. ושוב שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושוב שאיפה. והפעם בכל נשיפה החוצה אנחנו נדמיין שכל מה שמטריד אותנו יוצר אי שקט בתוכנו. אנחנו יכולים לשאוף את זה החוצה באהבה. שוב שאיפה, וכל הטרדות, מחשבות שלא משרתות יוצאות החוצה. ושוב שאיפה, נשיפה, עוד פעמיים שאיפה, עוד פעם אחרונה, בתרגיל הזה אנחנו בעצם מרגיעים את המערכת העצבית שלנו, את המחשבות שלנו. אנחנו יכולים רגע להתכנס ולהיות בתוך עצמנו. מקום של שקט בתוך המקדש הפנימי שלנו. אז שתהיה שבת טובה, שקטה, חמימה.